לא הוא. כן? אז יאללה, צלם אותם קופצים אליו. מי מצלם? תדעו, עצרו אותו. משהו חדש. משהו גדול, מה זה קוראים? מה יש לך אתה? אבא! יאללה גבריאל, בוא! צינורות כזה ככה. זהו שם. אבא! זה גשר מבטון, גדול. אבא, ניכנס? לא, גבריאל. רובי, תוריד אותו. יאללה, קובי. קובי, בוא תעלה אותנו לארגן. לא, זרוק אותו אליי. קחו. בוא, הנה הוא כבר זמן. תראה איזה קרים. מתי אבו? בוא נלך איתם לשם. אתה רוצה לצאת? רגע, קח אותו. בוא לפה, אבא, אנחנו הולכים לשם! בוא לא, גבריאל, תן לו יד, סוף ידיים. איך אני אשטוף? אבא! ברוס צריך לשטוף אותך. אבא, אני על הארצה של איציק! מה? אני על הארצה של איציק! אפשר גם ללכת איתם? כן, אבל תנהג את האוטו. הוא נעול! נסגור אבא, אני סוגר אני יוצא. רגע, הוא יצא ויקח אותך, שמעון, שנייה. שלא תתנחלם. שמעון, שלא תתנחלם. רגע, אני יוצא. רגע, 3. יאללה, תן נראה אותך. איפה אני צריך עכשיו? אני 120 קילו, איך אני ארים את עצמי? אני 120 קילו. מה זה דפוק? הלו!